נדב, ותרשה לי להוסיף, יקר. אני מבקשת להחזיק בך, כי חליפת המכתבים בינינו נוגעת בי מאוד. מבלי להכיר אותי, אתה פורט ענינים עדינים ודקים בחיי. אולי זה מחמיא, אך בעיקר מרגש ומפתיע, וגורם לי לפתוח בכל יום כמעט את תיבת המכתבים הממוחשבת שלי. ובעיקר לענות לך כראוי, מתוכי. האמת צריכה להיאמר, ואנו נמצאנו במין חצי רומן עלו מה. אפילו לא הייתי קוראת לזה אהבה. ומה זה כן? שאלה טובה. בבקשה תגיד לי מה אתה רוצה שיקרה, כי ממכתביך אני כבר לא יכולה לדעת. כשלימדת אותי להטיל דופי בכל מילה המכוונת אליי. נדב, כמה חבל וגם עצוב היה המכתב שלצערי הרב קראתי רק עכשיו. וזה לא שלא חשבתי עליך בכל הזמן הזה, אבל קרו עוד ועוד דברים שהביאו אותי לילה אחר לילה עייפה כל כך למיטה שלא באתי לכתוב לך, ביודעי שאלו לא יהיו 5 דקות פשוטות. אגיד את האמת שצריכה להיאמר. יש לי בחור בחיי, והוא שם כבר הרבה זמן. השתבחים בחבלי החיים והזמן. והוא תופס את זמני ומחשבותיי כל העת. וזה לא נותן לי לקרוא דרור לדברים שאולי איתך, למה שאנחנו מאפשרים. אני כבר התפקחתי מהרעיון שזו חליפת מכתבים מוארים בין אומנים שמצאו ביניהם חוט שזור. זה הרבה יותר מזה, וזה דורש. זה דורש אותי לעמוד מולך, גם אם צריך אומץ, ואני לא מהמהססים. אבל זה לא אפשרי כרגע. זה לא בשבילי. אני לא יודעת איפה המכתב הזה תופס אותך, ולא יודעת מה הוא יחולל. אני רק רוצה להגיד סליחה מעומק ליבי שלא עניתי עד היום. לא הייתה שום כוונה. אבל כשאני חושבת על זה, אולי זו הייתה הדחייה עוד ועוד של מה שאמרתי היום. רוצה מאוד לשמוע ממך למרות שלא מגיע לי. שוב סליחה. לילה טוב. אני מדברת מילים שקטות, כמעט בלתי נשמעות, שמדלגות לכמה שניות באוויר החמקמק שביני לבינך. אוויר יבש וצונן כמו של מדבר. אוויר של צומת דרכים. אני מדברת מילים של פרידה ורוך. ומפתירה חיוך קטן בזווית הפה. החיוך שלי השובב, השובב. כנראה זה הזמן להגיד שלום, למרות שאני ביותר שונאת פרדות, לא אוהבת לוותר כך. אבל החיים מכריחים אותי להחליט החלטות סופיות, למרות שהן לעולם לא כאלה. היה טוב לי איתך, ומסקרן, ומתוק, ומתחדש, וישאר לי זיכרון כזה יקר, כמוך. הלוואי שהייתי יודעת להגיד לך שאני מתחתנת או לא. כי כך לא הייתי מיוסרת כל כך כמו בימים האחרונים. אך לא בידי הפתרונים כנראה. ואולי הם רק בידי ועליי פשוט להרפות את האגרוף הקטן. אני שולחת לך ברכה ממני. תפילה. שיזרח עליך אור נפלא ומתוק מאין כמותו. אור של אהבה אמיתית. שלווה ושלמות. ושתגשים את חלומותיך. היה כיף. שלך לעכשיו, ניבה.